השבוע מציינים במאוחדת את שבוע האחים והאחיות. תחשבו על זה, הם איתנו מ-day one. כשאתה נולד, מי הבן אדם הראשון שאתה פוגש? אחות. נכון. כשאתה תינוק, מי שוקל אותך בטיפת חלב על המשקל של הירקות הזה? אחות. נכון. בבית ספר שאתה נשרט, מי שמך דיו על הפצע בחדר אחות? אחות. נכון. עכשיו אתם מבינים למה קוראים לאחות אחות? כי זה כמו אמא. נכון. אז אחים ואחיות, אנחנו רוצים להגיד לכם מילה אחת. תודה רבה. להוריד לכם את הכובע.